נגד מי משחקים? אנחנו משחקים נגד נבחרת... נבחרת הסופרים והמשוררים. אנחנו מנצחים אותם. תזכור מה אני אומר לך, אנחנו מנצחים אותם. לא ידעתי שלסופרים יש נבחרת. זאת אומרת, בדרך כלל סופרים וכדורגל, זה כאילו נשמע כזה, כאילו זה לא הולך ביחד. גדעון לוי משחק? לא, אני לא מכיר את השחקנים. אדגר קרת? אני לא מכיר. הלוואי יבואו יהושע סובול, א' ב' יהושע, כל הזקנים. אתם רוצים אקסטרה מוטיבציה? כן. בבקשה. אני שידרתי את אליפות אירופה לסופרים בישראל. היו נבחרות איטליה, גרמניה, אנגליה וישראל של סופרים ומשוררים בלבד, וישראל לקחה את המקום הראשון. אנחנו כבר, את יודעת, בפנטזיה, הנה ניצחון, ואז ישר מי הפארטי פופר? אבי מלר. מה אתם מדברים? הם כבר משחקים 3 שנים ביחד. הם לקחו אליפות אירופה, ניצחו את הולנד וגרמניה. בבקשה, אז לא מזלזלים באף קבוצה. היא מזלזל. אז באמת, אני מתחיל לדאוג. איך יש לנו זכות לזלזל? מי פה חשב לזלזל בכלל? אנחנו קבוצה חלשה, איך אנחנו יכולים לזלזל במישהו? אנחנו כמו חבורה של חייזרים. אין לנו קבוצה טובה. מי אני שנזלזל במישהו? אני לא יכול לזלזל גם במומינים. תביא לי פה את המומינים שהיה פעם, שלום וברכה, ניפרד בשמחה. המומינים, סניף וגם סנופקין ומאיה קטנה, באה אלינו כמו מתנה. המומינים, המומינים, המומינים. אני לא יכול לזלזל בכל אלה.